אז שלום לכולם, בוקר טוב. תודה רבה שהצטרפתם אלינו. זה מפגש נוסף בסדרת המפגשים החדשה של מיטל, נצנוץ טכנולוגי. היום אנחנו נדבר על כלי אנוטו. נמצאת איתנו כאן גידי כהן, שהיא תכף תציג ונדבר. לפני זה אלי, מנהל מיטל, כמה מילים. כן, אנחנו, תודה עדי, בוקר טוב, ותודה לגילי מהנוטו ולצוות בהנוטו שככה נרתם למפגש הזה. אנחנו ממשיכים את הסדרה של הנצנוץ הטכנולוגי שלנו, והמטרה היא לאפשר חשיפה לכלים ולטכנולוגיות שאנחנו מציעים בסל הטכנולוגיות של מיטל, ולשיתופי פעולה שאנחנו מקדמים במיטל. יש בסדרה, מי שמכיר את המפגשים האחרונים ואת הבאים העתידיים, אנחנו מדברים ותכף עדי תפרט אותם, אז הכוונה היא להעשיר את הלמידה ואת ההוראה בכלים טכנולוגיים. אנחנו מנסים למצוא את הכלים המתאימים ולהכניס אותם לסל הטכנולוגיות שיהיו זמינים למוסדות להשכלה גבוהה ולהרחיב את השימוש בהם. זו אחת המטרות המרכזיות. חלק מהמפגשים הם יותר סדנאים, חלק הם יותר חשיפה כללית, וחלק זה בשיתוף החברות שהן החברות עצמן, והכוונה היא להרחיב באופן משמעותי את התחום הזה ולהציע יותר ויותר כלים למוסדות, כלים טכנולוגיים שישפרו הוראה ולמידה. אנחנו תכף נעבור למפגש עצמו, ואני רוצה להזכיר את כנס מיטל. אנחנו מזכירים אותו לאחרונה, הוא הכל קורה כרגע, נמצא בחוץ. אנחנו תכף נשתף את כל קורא בצ'אט, ומי שיש לו איזושהי חדשנות טכנולוגית, איזשהו מחקר מעניין בנושא טכנולוגיות למידה, מוזמן כמובן להגיש. הכל קורא עדיין פתוח עד סוף החודש, אתם מוזמנים להגיש ולהצטרף לכנס. מי שלא מכיר את הכנס, אז מוזמנים להכיר אותו. ואם יש לכם איזשהם רעיונות לכלים טכנולוגיים שאתם חושבים שהמוסדות משתמשים בהם, אתם משתמשים בהם והם מוצלחים וכדאי בצורה זו או אחרת לחשוף אותם לאחרים, אז אתם בשמחה יכולים לשתף אותנו. נמצאת פה גם עדי, גם ענת מצוות מיטל, ואנחנו ננסה, אחד, לחשוף אותם למוסדות אחרים, ושתיים, להכניס אותם אולי לסל. אז תודה לכל מי שהגיע, ובוקר טוב, ואנחנו מתחילים. עדי, בבקשה. תודה אלי. אני אוסיף כמה מילים על הסדרה שלנו. סדרה חדשה נקראת נצנוץ טכנולוגי. זה כבר חודש שני שהיא פועלת. יש לנו את המפגשים של חודש פברואר והמפגשים העתידיים של חודש מרץ. לכל המפגשים יש לכם גישה ואפילו הקלטה דרך אתר מיטל. אז אני ממליצה ככה, אם הפסדתם את המפגשים הקודמים, אז להתעדכן. ולהירשם באתר שלנו למפגשים הבאים. המפגש הבא שמתוכנן זה על כלי בינה מלאכותית למחקר. אנחנו נארח את גל אלון, ואמור להיות מעניין ומעשיר, אז אני ממליצה בחום להיכנס לאתר שלנו ולהירשם, וככה לתת, לשפר את ההוראה שלכם באמצעות הכלים הטכנולוגיים. אז עכשיו אנחנו נעבור למפגש של היום. היום אנחנו נדבר על כלי הנוטו, אותו תציג גילי כהן, נציגת חברת הנוטו. בעלת תואר בחינוך ורקע עשיר ביישום פדגוגיה דיגיטלית באמצעות וידאו בסביבת למידה מתקדמות. גילי מייעצת ומלווה אוניברסיטאות ומכללות מובילות בארץ ובעולם. אז הבמה שלך גילי, תודה שהצטרפת. תודה רבה. אז קודם כל בוקר טוב לכולם. מקווה שהבוקר שלכם מתחיל בטוב ומקווה שהוא ימשיך עוד יותר בטוב. ברשותכם אני אחלוק את המסך ואני אספר לכם קצת על... סליחה. אני אספר לכם קצת על, על מה שתכננו. אז רק שתמרנת, אנחנו... טוב, אז בעצם ככה, אנחנו... אז כמו שהציגו אותי, אני גילי, אני מנהלת לקוחות של הנוטו, זה אומר שבעצם אני עובדת עם הרבה מאוד מהלקוחות שלנו בארץ ובחול, מלווה אותם בכל מה שקשור בעצם להעצמת הלמידה, והיום גם תצטרף אליי מירי פלג מאוניברסיטת חיפה, שהיא תבוא ותספר על שימוש אחד שהיא עושה באנוטו, שימוש אחד מתוך רבים. אז ככה נתחיל מקצת על אנוטו, שתכירו את החברה. אנוטו היא חברה כחול לבן, התחלנו ממש עם לקוחות בארץ ומשם התרחבנו לחול, אנחנו עובדים עם כל המוסדות המובילים, הרבה מאוד מהמוסדות המובילים בארץ של השכלה גבוהה, אבל לא רק, גם בתי ספר, גם מגן דוד אדום,
סוגים שונים של ארגונים. תכף אנחנו נדבר על הכלי וגם תראו שהכלי באמת מאוד מגוון, ולכן יכול לתמוך בעצם בכל שימוש שיש לנו בסרטוני וידאו. אנחנו עובדים עם הרבה מאוד גופים בעולם, באמת בכל העולם. אני תמיד צוחקת על זה שכל שבוע אני מקיפה את כדור הארץ מספר פעמים בפגישות עם לקוחות שונים. וזה אחד הדברים המעניינים, זה באמת לראות איך לכל ארגון, לכל גוף יש את ה-DNA שלו, אבל באמת את החוט המקשר הזה של בעצם מה אני רוצה להשיג באמצעות למידה בסרטונים. אז אני רוצה רגע להעלות איזשהו סקר קצר, שמעניין אותנו ככה לדעת, האם יצא לכם להכיר את הנוטו. אז בעצם מעניין אותנו לדעת, האם יצא לכם לשמוע על הנוטו, יצא לכם להשתמש בנוטו, לא שמעתם על זה בכלל. זה ככה גם יעזור לי לדעת מאיפה לקחת את ההצגה של המוצר. אז אנחנו ניתן ככה עוד דקה דקותיים, שכל מי שירצה לענות יענה, ואני אציג לכם את התוצאות. והאמת שהתוצאות מעניינות. אז חלקכם, אז יש פה ככה כמה מכם שכבר התנסו בענוטו, יש כמה מכם ששמעו על ענוטו ועדיין לא התנסו, ואלו מכם שעדיין לא שמעו על הנוטו, איזה כיף לכם, אתם הולכים לגלות עולם חדש. גם אלו מכם שכן שמעו וכן התנסו או עוד לא התנסו, בעצם גלו שיש הרבה מאוד בהנוטו שגם הוספנו. אז לאלו מכם שעדיין אין את הנוטו, אנחנו עובדים עם איטל ועוד גופים בארץ לתת עזרה ותמיכה לזה. אם אין לכם את הנוטו, צרו איתנו קשר במייל, קיריל מאצלנו גם פה על הצ'אט, והוא יכניס את כתובת המייל שלנו, ליצור איתנו קשר. ובאמת משהו שעדיין לא אמרתי, אבל חשוב שתדעו, אנחנו מאוד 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 אוהבים שאלות. אז אני ממש תכף לוקחת אתכם לעולם הקסום של הנוטו, ואם יש לכם שאלות תוך כדי, תרגישו בנוח לשאול, מוזמנים לשאול בצ'אט, מוזמנים לפתוח מיקרופונים, אני בטוחה ששאלות שלכם יש, בטח יש גם לאחרים, או הם אפילו לא חשבו על זה, אז תרגישו בנוח, זה היופי של ללמוד אחד מהשני. אז קצת הלמידה או הוראה באמצעות סרטונים. כשאנחנו מסתכלים על כל העולם של למידה בסרטונים, בעצם זה עולם ומלואו. מניסיון עם הרבה מאוד גופים, באמת לכל קורס, לכל מרצה או מרצה, יש את האני מאמין שלו ואת התצורת שימוש שלו, ובאמת יש המון המון סוגים שונים של סרטונים שאפשר להשתמש בהם ללמידה או להוראה. בין אם זה הרצאות מוקלטות שעולות אוטומטית אפילו למודל ברוב האוניברסיטאות והמכללות, בין אם זה סרטוני ידע או מידע שלקחתי מהאינטרנט, סרטוני יוטיוב או כל סרטון אחר. ראיתי הרבה מאוד שיעורים שמשתמשים בקטעים אומנותיים, בקטעים מתוכניות, בשירים מסוימים שאנחנו רוצים לנתח, כל מרצה ומה שתואם לתוכן הקורס שלו. הפקת תוכן, כל סרטון שאנחנו מייצרים, בעצם אם אני הקלטתי סרטון או יצרתי סרטון כלשהו, ובין אם זה העולם של סיטואציות אמיתיות שקורות, ממש סימולציות של סטודנטים ושחקנים, נניח סימולציות רפואיות או כל מה שקשור לפרסום, שיווק, כל דבר שאני רוצה שיתנסו, או אפילו סיטואציה מצולמת של סטודנטים שמעבירים הרצאה או מלמדים שיעור או כל דבר אחר. אז בעצם כשאנחנו מדברים על המקום הזה של הוראה באמצעות וידאו, אני יכולה לקחת סרטונים מסוגים שונים, ובעצם הרעיון הוא איך אני לוקחת את הסרטונים האלה והופכת אותם למשהו שהוא אקטיבי, לפעילות שיש לה באמת משמעות. איך בעצם אני עושה את זה? איך אני מייצרת משמעות בלימוד שלי עם סרטונים? בעצם אני לוקחת את הסרטון ואני הופכת את הצפייה בו לצפייה שהיא אקטיבית. אני מייצרת לסטודנטים אינטראקציה עם הסרטונים עצמם. אני מייצרת אינטראקציה בין הסטודנטים אחד עם השני, או איתי כמרצה. ומעבר לפעילות הזאת שקורית בסרטונים עצמם, אני גם יכולה לקבל איזשהו מידע על כל הלמידה שהתרחשה. בעצם גם על הלומדים שלי, גם על התוכן שלי, אני בעצם יכולה לקבל מעין תמונת מצב כזאת, שמראה לי מהי הלמידה שהתרחשה בסרטונים שלי. אז ככה, כדי כן להכיר אתכם קצת יותר,
אני רוצה לפני השקופית הבאה להעלות עוד איזשהו סקר שמעניין אותי לראות האם אתם עד כה השתמשתם בסרטונים, ואם כן באילו סוגים, האם אתם בעיקר משתמשים בסרטונים של הרצאות מוקלטות, האם אתם משתמשים בסרטוני ידע, האם אתם משתמשים במטלות הגשה שהסטודנטים מקליטים את עצמם, האם מסוגים אחרים, או שכרגע עד כה עוד לא השתמשתם בסרטונים, והיום בשאיפה תצאו עם השראה ועם רעיונות לתצורות שונות. אלו מכם שכתבו שהם משתמשים בסוגים אחרים של סרטונים, אני מאוד אשמח אם תכתבו לנו בצ'אט איזה סוגים של סרטונים, כי תמיד יש מה ללמוד, ואני תמיד ככה שמחה לשמוע. אז אני אתן לכם עוד רגע למלא את הסקר, ואז אנחנו נציג את התוצאות. טוב, אז אני עוצרת את הסקר, אני מקווה שכל מי שרצה למלא את הסקר מילה, תוצאות מדהימות. אז חלקכם משתמשים בהרצאות מוקלטות, רבים מכם, הרוב למעשה, משתמשים בסרטוני ידע וחומרים נוספים, ויש גם כאלו מכם שמשתמשים בסוג אחר של סרטונים, וכמו שאמרתי, אני אשמח שתכתבו בצ'אט, כי זה תמיד מעניין ללמוד אילו עוד סרטונים יש ככה משתמשים בהם. אז אני עוצרת את הסקר, ובאמת הדוגמאות שהיום נדבר עליהן הן בכל תצורת קורס, לא משנה אם יש לכם שני סטודנטים או מאות או אפילו אלפים בקורס, גם אם יש סרטון אחד בקורס וגם יש לי מאות סרטונים, בעצם אני תמיד יכולה להפוך את הסטודנטים שלי לצופים פעילים, ואני תמיד יכולה ללמוד על הלמידה שהתרחשה בסרטונים, בין אם זה סרטונים מאוד קצרים או סרטונים מאוד ארוכים, גם בלמידה סינכרונית וגם בלמידה אסינכרונית, ובעצם כל תחום דעת שאתם מלמדים, בעצם אנחנו נדבר היום על הגיוון ועל הגמישות של כל use case, כל תצורת שימוש שיש לכם בסרטונים, איך בעצם כל דבר שאתם מלמדים יכול להתמך בזה. עכשיו אני לוקחת אתכם אל המודל שלי להראות לכם איך זה נראה. נכון שכל מודל נראה טיפה אחרת, אבל בגדול הרעיון הכללי הוא אותו דבר, אז זה בעצם המודל שלי. וזו דוגמה לסרטון עם הנוטו. זה סרטון שלקחתי מיוטיוב לצורך העניין, העליתי אותו למודל. הנוטו זו נמצא כאן בצד ימין, הנוטו זו ממש שכבה שמתלבשת על גבי הסרטון. כלומר, אני לא צריכה לשנות שום דבר בסרטון, למעשה אני לא צריכה לשנות שום דבר מאיך שאני משתמשת בסרטונים, והנוטו ממש ככה מתלבשת על הסרטונים, וכוללת מרחבים שונים, לשוניות שונות, כל לשונית כזאת, תכף נדבר עליה, כל לשונית כזאת בעצם מייצגת דרך אחרת להפוך את הסטודנטים שלי ללומדים פעילים. אז לפני שאנחנו עושים את זה, ולפני שאני מראה את הלשוניות השונות, ואנחנו נדבר כמובן על הפדגוגיה שלהן, לא רק על כפתורים, אני אראה לכם רגע, כדי שתבינו כמה זה פשוט, אני מראה לכם איך אנחנו מעלים סרטון למודל, ככה שהנוטו יתלבש עליו. ברגע שהנוטו מוגדר במודל שלי, כשאני אעלה סרטון, כשאני אטמיע את הסרטון בתוך המודל, הנוטו יתלבש עליו בצורה אוטומטית. אז אנחנו רגע נראה לכם איך מוסיפים סרטון. שלב ראשון כולכם מכירים, נכנסים למצב עריכה. ביחידה שבה אני רוצה להוסיף את הסרטון, אני אלחץ על הוספת משאב או פעילות. אני אבחר משאב מתוך רשימת המשאבים שלי, לצורך העניין ניקח דף תוכן מעוצב, שאני מניחה שרובכם, אם לא כולכם, מכירים והתנסיתם. אני אתן כותרת לדף שלי, ובתוכן אני בעצם מוסיף את הסרטון שלי. נניח יש לי סרטון יוטיוב שאני רוצה לקחת, אני פשוט מעתיקה את הקישור, ומדביקה אותו כאן, אני אלך נניח לתעונית של קישור, אני מדביקה, העתקתי, הדבקתי ואני שומרת, זה הכל. נכנסתי למצב עריכה, הוספת משאב ופעילות, בחרתי דף תוכן מעוצב, אליו העליתי את הסרטון, ובעצם ברגע שהסרטון עלה, הנוטו מתלבש עליו בצורה אוטומטית. הנה הסרטון שלי, הנה הנוטו, וכמו שאמרתי, הנוטו בעצם עם כל המרחבים השונים שיש לנו. אז עכשיו אני אקח אתכם רגע לדבר על מה הם המרחבים, ומה בעצם אנחנו יכולים לעשות באמצעות כל אחד מהם. הנוטו הוא תוסף, יש כאן שאלה בצ'אט, הנוטו הוא תוסף למודל, לא תוסף לדפדפן, נכון?
אנוטה זה משהו שמוגדר במודל פעם אחת על ידי האוניברסיטה או המכללה, וזהו, והוא קיים כבר, הוא כבר מוטמע בפנים. כלומר, אני כמרצה לא צריכה להוריד שום דבר, אני לא צריכה להתקין שום דבר, אני לא צריכה להירשם לשום דבר, כי זה ממש חלק אינטגרלי בתוך המודל שלי. אם יש לכם עוד שאלות, תמשיכו לשאול בצ'אט. אז בעצם יש לי כאן סרטון, כאן הנוטו, אני עושה זום למסך שלי, כלומר אני אכנסת פנימה כדי שיהיה לכם קצת יותר גדול ויותר נוח לראות, אני מקווה. ובעצם בואו נדבר על הלשוניות, על המרחבים השונים. אז הלשונית הראשונה זה המרחב השיתופי, פה בעצם אני ממש יכולה לנהל שיח על כל מה שקורה בסרטון. אני מפעילה את הסרטון ברגע שאני רוצה לשאול שאלה, אני ממש אשאל את השאלה שלי, בסדר? אני יכולה לשאול את הסטודנטים שלי, מה דעתכם על זה, או איך זה, מה שרואים בסרטון, מתקשר למה שלמדנו בשיעור הקודם, אני יכולה להוסיף תגובה, ובעצם כל הצופים בסרטון, כל הסטודנטים שלי, יראו את השאלה, הם יראו מי כתב אותה, הם יראו שאני המרצה, הכל נגזר אוטומטית מהמודל. ברגע שהוספתי תגובה, כל תגובה מקבלת תגית זמן, לחיצה על תגית הזמן הזאת, תיקח אותי לאותו מקום בסרטון. כלומר, כל השיח שלי, השיתופי, ממש יכול להתייחס בדיוק למה שקורה באותו רגע בסרטון. בתוך המרחב השיתופי, יש עולם ומלואו של יכולות שאפשר להשתמש בהן. אני יכולה לאפשר לסטודנטים שלי לכתוב בצורה אנונימית, ככה שרק אני כמרצה אדע מי כתב, אני יכולה לצלם סרטון כתגובה, אני ממש יכולה לצלם את עצמי או את המסך, וזה יהיה חלק מהשיח. אני יכולה לקבל התראות ברגע שמישהו שאל שאלה, או ברגע שאני שאלתי שאלה ומישהו ענה לי, אני יכולה לקבל מייל שאומר, היי גילי, איילת ענתה לך, תלחצי כאן וזה ייקח אותי. בתוך העולם הזה של השיח השיתופי, יש באמת הרבה מאוד יכולות, מצד אחד, ומהצד השני גם הרבה מאוד שימושים שונים. כלומר, ברגע שיש לי שיח שיתופי מדויק זמן על גבי הסרטון, אני יכולה להנחות את הסטודנטים שלי עם שאלות לאורך הסרטון, אני יכולה לאפשר לסטודנטים שלי לשאול אותי שאלות, ככה אני יכולה לזהות פערי ידע ודברים כאלה, ואני יכולה להשתמש בזה גם לסרטונים שהסטודנטים שלי הקליטו את עצמם, ובמרחב השיתופי ממש לתת להם משוב על מה שאני רואה בסרטון. כל מאוד מדויק למה שקורה באותו רגע בסרטון. זה המרחב השיתופי. במרחב משתתפים, אני יכולה ממש לראות את כל משתתפי הקורס שלי, ללחוץ על משתתף ולהזמין אותו לצ'אט פרטי של אחד על אחד. אני כמרצה עם סטודנטים, או הסטודנטים אחד עם השני. זה העולם הזה של הצ'אט, של אחד על אחד. אני עוברת רגע להסביר על המחברת האישית, אבל לפני כן אני אגיד משהו שאני אחזור אליו תכף. כל מה שאני מראה לכם כאן, כל הלשוניות השונות, כל היכולות שאני מזכירה בתוך כל אחד מהמרחבים, הכל בידיים שלכם לבחור מה מתוך זה אתם רוצים. כלומר, יש אפשרות ממש להדליק ולחבות את היכולות שאתם רוצים. לצורך העניין, אם עכשיו הצגתי את מרחב משתתפים, והצגתי שאפשר לעשות צ'אט של אחד על אחד, ומישהו מכם חושב לעצמו, לא כל כך מתאים לי צ'אט אחד על אחד, אין בעיה, אפשר להוריד אותו. ככה שבאמת לבחירתכם בכל קורס או בכל סרטון, ממש אילו יכולות אתם רוצים שיהיו, מה משרת את המטרה החינוכית של הסרטון הזה. אז דיברנו על מרחב שיתופי, דיברנו על משתתפים שמאפשר צ'אט של אחד על אחד, בואו נדבר על המחברת האישית. מחברת האישית, כשמה כן היא אישית ופרטית, וכל מה שאני כותבת כאן רק אני אראה, בעצם המחברת האישית מאפשרת לי בכל רגע בסרטון, לסכם לעצמי או לכתוב לעצמי את מה שאני רוצה להגיד, והכל נשאר שלי ובשבילי. זו מחברת שהיא לגמרי שלי, אני יכולה לערוך אותה, ובעיקר אני יכולה לייצא את המחברת האישית שלי. כאן מעל כל המרחבים יש לי את התפריט של הנוטו, ומתוך התפריט אני ממש יכולה לייצא למסמך או לטבלה. ואז בעצם יכול להיות לי מסמך שלם שכולל את כל מה שסיכמתי לעצמי, בין אם אני סטודנטית ובין אם אני מרצה. סטודנטים לרוב יסכמו לעצמם את החומר, מרצים יכתבו לעצמם נקודות שהם ירצו לחזור אליהן על הסרטון. נניח שאני מלמדת קורס, ראיתי שבמרחב השיתופי יש הרבה מאוד שאלות על נושא מסוים,
אני יכולה לכתוב לעצמי במחברת האישית, תזכרי בשיעור הבא לדבר על כך וכך, או לתת דוגמאות, או כל דבר שחשוב לי להדגיש לסטודנטים. הלשונית הרביעית, מרחב אינטראקציות. אינטראקציות זה בעצם המקום שלי להוסיף שאלות בוחן על גבי הסרטון. הכל מאוד מאוד פשוט, הכל מתוך הסרטון עצמו. כמו שראיתם, העליתי את הסרטון פעם אחת למודל, יש לי כאן ארגז כלים שלם של במה אני רוצה להשתמש, ובמידה ואני רוצה לייצר שאלות בוחן, בעצם הכל קורה מתוך הכפתור האדום, בשלושה שלבים מאוד פשוטים. אני יוצרת את השאלות בוחן שלי, אני אראה את תצוגת מקדימה של איך הסטודנטים שלי יראו, ואני אפרסם רק ברגע שאני אפרסם את השאלות שלי, בעצם רק אז הסטודנטים שלי יראו את מרחב אינטראקציות. אז שוב, מתוך הכפתור האדום, אני מייצרת את השאלות, הכל מאוד קל מתוך הסרטון עצמו, יש תמיכה מלאה בעברית ובערבית, ותמיכה מימין לשמאל, בעצם אני שואלת את השאלה שלי, נניח היום יום שני, ונקווה שאני גם צודקת במקרה הזה, נקודת הזמן תשתה לי אוטומטית לפי מתי שהייתי בסרטון, אני יכולה לתת נקודות לכל שאלה, אני יכולה להוסיף משוב לסטודנטים שלי שענו נכון או אלו שענו לא נכון, בעצם אני יכולה ממש לייצר את מה שחשוב לי שיקרה בשאלה הזאת, האם השאלה הזאת היא חובה, האם הסטודנטים שלי יוכלו לענות שוב, להתנסות מחדש, האם הם יוכלו לצפות שוב, אני יכולה ממש לקחת אותם לנקודה מסוימת בסרטון ששם אני רוצה ששם, לשם הם יחזרו, כי שם בדיוק מוסבר מה שהם טעו בו בשאלה. אני יכולה להחליט איפה השאלה שלי תופיע, האם במרכז, האם בצד, היא תעצור את הסרטון או לא, ואז בעצם אני ממש אראה סיכום קצר של מה שעשיתי. זהו, סיימתי ליצור את השאלה שלי, אני אלך לצפות רגע בתצוגה מקדימה, איך הסטודנטים שלי יראו את זה. לצורך העניין, הסטודנטים יראו שאחרי 3 שניות, יש לי שאלת נכון או לא נכון, וכך זה יקרה, אחרי 3 שניות תקפוץ לי השאלה, אני עונה, ממשיכה וכולי, ברגע שהם יסיימו לענות הם יראו את הציון, ויש אפשרות שהציון הזה גם יתחבר אל גיליון הציונים של המודל. אז כמו שהזכרתי, יש לנו לשוניות שונות, מתוכן אנחנו יכולים לבחור ממש מה אנחנו רוצים לאפשר או במה אנחנו רוצים להשתמש, אני אתן לכם דוגמאות, יש לי סרט ביולוגיה שבו בחרתי שיהיה לי מרחב שיתופי, מרחב משתתפים ומחברת אישית, פה לא רציתי שתופענה לי אינטראקציות, כי בסרטון הזה ספציפי אני לא רוצה להוסיף שאלות בוחן, בסרטון הזה למשל בחרתי להשאיר רק את המחברת האישית, יש סרטון שבו זה סרטון שבו אני רוצה לתת משוב לסטודנטית שלי על שיעור שהיא העבירה, אז בעצם כאן בחרתי להשאיר מרחב שיתופי ומחברת אישית, וסרטון אחר, עוד מעט אתם תקבלו לינק ותוכלו להיכנס לכאן ולהתנסות, אז תוכלו ממש לבחור לאיזה סרטון אתם רוצים להיכנס ומה אתם רוצים לעשות בו. יש סרטון שהוא ממש שאלות בוחן, ושוב, וכאן בחרתי להשאיר רק את הלשונית של אינטראקציה. אז בעצם, איפה זה קורה? איפה זה קיים? איפה אני מחליטה מה אני רוצה שיהיה? בעצם הכל קורה בתוך הדשבורד שלנו. הדשבורד, לוח המכוונים, זה המקום שלי כמרצה, לקבל נתונים ותובנות על כל מה שקרה בקורס שלי. גם הדשבורד הוא בתוך המודל, שוב, לא צריך ללכת לשום מקום אחר. ברגע שאני נכנסת לדשבורד, בעצם יש לי מקום אחד שמרכז את כל הפעילות שקרתה בקורס הזה, בטווח הזמן שעליו אני מסתכלת. אז הדשבורד כולל אזורים שונים, יש לי אזור אחד שנקרא Hub, שהוא כולל את כל התכנים שלי, בין אם זה סרטוני יוטיוב, בין אם זה סרטון שהעליתי מהמחשב שלי, בין אם זה סרטון שהסטודנטים העלו, כל נמצא כאן, וממש יש לי גם נתונים, אני יכולה לראות כמה התגובות נכתבו, כמה שאלות בוחן בכל סרטון, אני יכולה לקבל ממש תובנות על מה שקרה בקורס, אני אקח אתכם רגע לדוגמה של דשבורד שהוא קצת יותר מעניין, בתוך הקורס הזה אני ממש יכולה לראות את הפעילות של הלומדים שלי, כמה לומדים בכלל צפו בסרטונים, כמה מהם כתבו, סיכמו לעצמם, כמה מהם כתבו במרחב השיתופי,
ואני אראה גם כמה סטודנטים יש לי שאומנם לא כתבו במרחב השיתופי, אבל כן קראו מה אחרים כתבו. כלומר, מתוך הדשבורד אני ממש יכולה לראות את ההשפעה של השיח השיתופי שהיה לנו בסרטון על לומדים נוספים, גם אלה שהם יותר שקטים וביישנים. אז בעצם הלשונית הזאת של אינסייטס ממש נותנת לי נתונים על כל הפעילות שהייתה בקורס, בכל סרטוני הקורס, ואני יכולה את כל הפעילות הזאת לראות מזוויות שונות. כלומר, יהיה לי מבט על של כל הפעילות שהייתה, אני יכולה לראות את כל סרטוני הקורס שלי, בעצם יש לי טבלה שנותנת לי נתונים על כל תכני הקורס שלי, החל מכמה סטודנטים צפו בסרטון, לצורך העניין, נניח ביקשתי מהסטודנטים שלי לצפות בסרטון, לפני שיעור משותף שיש לכולנו ביום חמישי הקרוב, אני יכולה יומיים לפני כן להיכנס לדשבורד ולראות כמה סטודנטים באמת צפו בסרטון, ונניח שלא מספיק, אני יכולה להזכיר להם. אני יכולה מתוך זה ממש ללמוד המון על מהו הסרטון הכי אינגייג'ינג, הכי מעניין שהיה, אני יכולה למיין את הטבלה. אני יכולה לראות כמה מהסרטון הם צפו, יש באמת המון תובנות שאפשר לקבל מטבלת הסרטונים, וזה לגמרי שלכם ברמת מה מעניין אותי לדעת על תכני הקורס שלי, ועל אותו עיקרון גם מה מעניין אותי לדעת על משתתפי הקורס שלי. אני ממש יכולה לראות כל אחד מהמשתתפים, אני יכולה לראות כמה תגובות הוא כתב במרחב השיתופי, בכמה סרטונים הוא צפה, האם הסטודנטים שלי השלימו צפייה בסרטונים או לא, והיופי של הטבלה הזאת זה שהיא בעצם יכולה לאפשר לנו לקבל נתונים על סוגים שונים של סטודנטים. תמיד אני אומרת, הכי קל לראות את הסטודנטים הכוכבים, אלה שתמיד בשיעור ידברו, או במקרה הזה יכתבו הרבה בשיח, אבל הטבלה הזאת מאפשרת לי גם לראות סטודנטים שנניח לא כתבו הרבה במרחב השיתופי, אבל כן התעניינו במה שאחרים כתבו, או כן סיכמו לעצמם במחברת האישית. כלומר, אני באמת יכולה לזהות גם את הסטודנטים היותר שקטים, או אפילו את אלו שמתקשים, אלו שצופים שוב ושוב ושואלים שאלות ולא מבינים, הטבלה מאוד יכולה לעזור לי לקבל תמונת מצב על הקבוצה ככלל, וגם על כל אחד מהסטודנטים שלי. אז זו בעצם הלשונית של אינסייט שנותנת לי תובנות על מה שקרה בקורס. והלשונית הבאה, לשונית הפרפרנסס, בעצם מאפשרת לי לבחור מהן היכולות שאני רוצה. כמו שאם אתם זוכרים, אמרנו שבכל סרטון אני יכולה להחליט כמה לשוניות תופנה, אחת, שתיים, יותר, מה שמעניין אותי. אז מתוך, סליחה, היינו כאן. אז מתוך הלשונית של הפרפרנסס, באמת אני יכולה לבחור מהן היכולות, אילו מרחבים אני רוצה להדליק לי, וגם בתוך המרחבים אני יכולה לבחור מהן היכולות שמעניינות אותי, שחשובות לי. העולם הזה של preferences הוא עולם מדהים, שרובו הגדול נוצר ממש מתוך צרכים של מרצים שבאו אלינו. אז בעצם כחלק מהעבודה שלי אני עובדת מאוד בצמוד עם מרצים, ללוות אותם, לייעץ, לסייע, לענות על שאלות, וגם להקשיב לבקשות. אתן לכם דוגמאות לכמה דברים חדשים שהוספנו לאחרונה. למשל, בתוך העולם הזה של השיח השיתופי, הוספנו את היכולת של mandatory participation, השתתפות חובה. כלומר, סטודנטים חייבים לכתוב משהו בשיח כדי לראות מה אחרים כתבו, מהמקום הזה של לעודד יצירתיות מחשבתית. עוד דברים שהוספנו, limit fast forwarding, בקשה שעלתה מהרבה מאוד מרצים, שאמרו, אם אני מייצרת שאלות בוחן בסרטון, אני לא רוצה שהסטודנטים שלי יוכלו לקפוץ קדימה בסרטון, אני רוצה שהם יצטרכו לראות את הסרטון במלואו. אז גם היכולת הזאת של limit fast forwarding, אפשר ממש מפה להחליט, לקבוע מתי זה יחול. כלומר, סטודנטים לא יוכלו לקפוץ בסרטון עד שיסיימו לעלות על כל שאלות הבוחן, או בכלל, לאורך כל הסרטון הם לא יוכלו לדלג וכולי. כל היכולת הזאת של לבחור מה אני רוצה להדליק ומה לחבות, בעצם קורית ככה פשוט. נכנסתי לדשבורד, הלכתי לפרפרנסס, אם אני לא רוצה צ'אט אחד על אחד, אני מחבר אותו, כפתור אפור כבוי, כפתור ירוק דולק. בעצם אתם יכולים לעבור ולהחליט מה אתם רוצים להדליק או לחבות, או
אפילו יותר קל, יש לכם כבר סטים מוכנים מראש. נניח שאני רוצה בקורס שלי להשתמש באנוטו ללמידת עמיתים, אני מסמנת למידת עמיתים, אוטומטית ידלקו לי היכולות שאני צריכה ללמידת עמיתים, וגם אחרי שבחרתי סט מוגדר מראש, אני עדיין יכולה להחליט שיש עוד דברים שאני רוצה, למשל אני רוצה לאפשר הקלטת סרטון כתגובה, אני יכולה להדליק את זה. ואם אני רוצה קוויזים, אני יכולה להדליק גם אותם. בעצם לגמרי שלכם ובשבילכם, כמו שאמרתי, זה ממש ארגז כלים שמתוכו אפשר לבחור במה אני רוצה להשתמש, באיזה סרטון וכולי. ובעצם זה ממש, אלו ממש סטים שמאפשרים לכם להשתמש בווידאו לכל תצורת למידה שתרצו. אני רוצה רגע להציץ אם מירי כבר הצטרפה. הנה מירי. אני כאן. אז מעולה, תזמון מושלם. אז מירי, דבר אחד לפני שאנחנו עוברים אלייך, תכף מירי באמת תספר לנו איך היא השתמשה באנוטו אצלה בקורס, אז אני רק אעשה ככה סיכום קצר של מה שאמרתי, ומיד אחר כך אנחנו נלך למירי ולתצורות נוספות של שימושים שונים. אני אתן לך ממש דוגמאות מקורסים. אז בעצם הרעיון של אנוטו זה לספק ארגז כלים מלא, שנמצא בתוך המודל שלכם, הוא תומך לחלוטין גם בעברית, גם בערבית, גם באנגלית, באישור מימין לשמאל, משמאל לימין, אנוטו ממש מתאים את עצמו לשפה של המודל שלכם. אם המודל באנגלית, אנוטו יהיה באנגלית, אם המודל בעברית, אנוטו בעברית וכולי. כל סרטון שיוטמע במודל מנגנים שונים, בעצם לא צריך ליצור פעילות בשבילו, הכל נמצא שם. כמו שאמרנו, יש יכולות שונות, יש מרחבים שונים ואפשר לבחור מה אני רוצה להדליק. תכף אנחנו נדבר על, נניח על מירי שבחרה להשתמש באינטראקציות מתוך כל האפשרויות. הכל בתוך המודל שלכם, אין צורך ללכת למקום אחר. זה מאפשר לייצר פעולות מסוגים שונים. אני יכולה בסרטון אחד לשים גם שאלות בוחן וגם לתת להם מחברת אישית שיוכלו לסכם לעצמם, נניח מה הם למדו, בהנחה ששאלות הבוחן זה לתרגול של החומר. יש לי דשבורד שנותן לי נתונים על כל תכני הקורס ועל הלומדים ועל כל מה שהיה שם. אין צורך להתקין, אנוטו ברגע שהוא מותקן פעם אחת בארגון על המודל, לא צריך כבר להתקין שום דבר, לא צריך להירשם, זה ממש חלק אינטגרלי מהמערכת. וכמובן, צוות תמיכה כחול לבן, אנחנו כאן, אני כאן, ללוות אתכם בכל דבר, בכל שאלה שיש לכם. אז גילי, אני אפשר לשאול שאלה? בטח, בטח. כן, היי, תודה. אני מנסה להבין, כל מה שאת הסברת עכשיו מתייחס לסרטון ספציפי, נכון? זאת נכון. אומרת, המחברת היא שייכת לסרטון הזה. זאת אומרת, אם הסטודנט רוצה לחזור אל מה שהוא כתב במחברת, אז הוא בעצם צריך להיכנס לסרטון, ליחידה הזאת, לפתוח את המחברת ולראות את זה, נכון? נכון, אני אתן עוד זאת אומרת, כוכבית למה שאמרת. שאם אני עכשיו מביאה, למשל, בכל שיעור יש לי סרטון, עכשיו אם הסטודנט רוצה לעבור על זה, הוא יצטרך להיכנס סרטון, סרטון, ולפתוח את המחברת שלו, ולראות מה הוא מעולה. כתב. שאלה מעולה. אז תראי, המחברת האישית, מכיוון שיש בה את האלמנט של אפשר להשתמש בה באמצעות תגית זמן, כלומר אני ממש יכולה לסכם לעצמי דברים בהתייחס למה שקרה בסרטון, אז באמת את המחברת האישית אני כותבת בהתאם לכל סרטון, אבל כשאני רוצה לייצא את המחברת האישית, אני יכולה לייצא אותה או פר סרטון, או ממש לייצא מחברת אחת שתסכם לי את כל מה שסיכמתי לעצמי בכל סרטוני הקורס. בסדר, זה קורה ממש מתוך התפריט, יש אפשרות להיכנס למרחב שלי ולהוריד לי מחברת של כל הסרטונים. כל סטודנט יכול לעשות את זה. נכון, נכון. לא רק סטודנטים, גם מרצים. כן. גם אם את כמרצה סיכמת לעצמך, גם את יכולה לעשות את זה. אני אתן רגע עוד איזשהו אספקט של משהו קצת שונה מהשאלה שעלתה. גם אני רוצה לשאול שאלה. בסדר גמור, בשמחה. אני רק, ברשותך, אני אסיים רגע להתייחס לעוד משהו, בהתייחס לכל המעבר ככה בין סרטונים שונים ובין קורסים שונים. נניח שאני כמרצה מלמדת את אותו קורס כמה פעמים בסמסטר או בסמסטרים שונים, בעצם מתוך הדשבורד אני ממש יכולה לבחור לקחת את כל מה שעשיתי, אם יצרתי כבר שאלות בוחן ויצרתי שאלות מנחות ושיניתי את העדפות פר סרטון, אני ממש בקלות יכולה להעתיק אותם מקורס אחד לקורס אחר. אני יכולה מתוך הדשבורד להגיד, אני רוצה רגע להעביר לי את התגובות שכתבתי, את שאלות הבוחן שכתבתי מקורס אחד לאחר,
כדי שלא נצטרך לעשות את אותה עבודה שוב ושוב. אז הרעיון הוא באמת לעשות הכל מאוד קל מתוך המודל כדי לחסוך לכם כמרצים עבודה. כן, שמואל, שאלה, נכון? כן, נכון. שומעים אותי? כן. כן, אז רציתי לשאול פשוט. בעצם תני לי להבין מה בעצם המטרה הכללית של הנוטו. האם אחת המטרות של הנוטו זה בעצם לשפר את האינטראקציה בתוך הכיתה ולהפוך את חוויית השיעור ליותר טובה ויותר אטרקטיבית? יפה, אז הגדרת מאוד יפה. התשובה היא כן, בהחלט גם זה. בעצם הרעיון של הנוטו זה איך אני הופכת את הסטודנטים שלי מצופים פסיביים בסרטון לצופים אקטיביים. מה זה אומר? אם עד היום הייתי נותנת לסטודנטים לצפות בסרטון, והם היו יושבים ככה וצופים בסרטון ומחכים שהסרטון ייגמר, ובאיזשהו שלב, כשאתה יושב ככה וצופה במשהו, באיזשהו שלב המחשבות כבר בורחות לך למשהו אחר, ואתה בכלל לא מרוכז בסרטון, להפך, אתה חושב על הסרט שראית אתמול בערב בנטפליקס. הרעיון של הנוטו זה כן לחבר את הסטודנטים שלנו לסרטונים, ולוודא שהם באמת מרוכזים בסרטון, ומבינים ולומדים מהסרטון את מה שרצינו. איך אני עושה את זה? איך שאני מרגישה שנכון לסטודנטים שלי או לסרטון הזה. אני יכולה לעשות את זה באמצעות שיח שיתופי, אני יכולה לעשות את זה באמצעות שאלות בוחן, אני יכולה לעשות את זה באמצעות זה שאני מאפשרת להם מחברת אישית שעליה הם מסכמים לעצמם. אבל הרעיון הוא באמת להפוך את הסטודנטים שלי לצופים פעילים, כדי שהלמידה שלהם באמת תהיה משמעותית, ולא מין כזה, ראיתי את הסרטון, אני ממשיכה הלאה וכל מה שקרה בו נעלם, להפך. אחת היכולות שיש, שבעצם אני יכולה לקבל התראות על תגובות שיש, זה ש... למשל, אם אני גילי סטודנטית, נכנסתי לסרטון, צפיתי בו, כתבתי תגובה אחת והמשכתי הלאה. בעצם אם אני אקבל התראה במייל שאומרת, היי גילי, שמואל, שהוא גם סטודנט בקורס, גם כתב תגובה על הסרטון, בעצם יעניין אותי לראות מה שמואל כתב, זה יחזיר אותי אל הסרטון, ובעצם במקום שיהיה לי מין כזה לצפות בסרטון ולהמשיך הלאה ולשכוח מה קרה, בעצם יש לי סיבה עכשיו גם לחזור לסרטון, אולי לצפות בו שוב, או לפחות בחלקים ממנו, לקרוא את מה שסטודנטים אחרים כתבו. אני יכולה ללמוד המון מסטודנטים אמיתים, גם מתצורות מחשבה שונות, גם משאלות שהם שאלו ואני בכלל לא חשבתי עליהן. כלומר, היכולת שלי גם ללמוד מאחרים, או לתרגל את החומר בשאלות בוחן, באמת הופכת את הלמידה ללמידה שהיא משמעותית. שאלות נוספות לפני שעוברים למירי? טוב, אז אני, ברשותכם, אני רגע אעצור את השאר סקרין שלי, ומירי, הבמה היא שלך. טוב, אלן, אני צוחקת לעצמי, כי אני אומרת, מעניין אם הייתי שואלת, האם כולם הבינו את כל העודף מידע הזה, כי אני נזכרת בהדרכה שאני עשיתי, אז אני אתחיל משם, ואז אני קצת אלך אחורה, לאלה שכאן בזום הזה, אני נזכרת שכשאנחנו היינו בהדרכה, כאילו זה היה לי, וואו, איזה כיף, משהו חדש, יו, זה מעניין. וכאילו נורא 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 התלהבתי, ואז ניסיתי להפעיל אותו, וקיבלתי כזה שיתוק מהלחץ, אז אם זה מה שתחוו, אז אני כבר אומרת, אפשר לקחת נשימה, ואחד היתרונות הגדולים של הנוטו לדעתי זה גילי כהן. הזמינות שלה והמיידיות ולהרגיע, הכל בסדר, רגע, אז תעשי את זה, ואז תעשי את זה, ובואי, את רוצה את זום. אז אני ממש חושבת שזה התמצית של זה, זה כאילו... זה מאוד מעניין, כשאת באים להתחיל ליישם את זה, זה תמיד בהתחלה נורא מלחיץ, אז גילי פה, ואני יכולה להבטיח לכם שהיא לא רק מחייכת היום בהרצאה, אלא היא גם ככה כל הזמן ומאוד זמינה. די, מירי המאסט, די. כן, לא, אבל זה באמת חשוב, תראי, כי אני הולכת אחורה כבר מיד לדברים, אז אולי אני שנייה אגיד על עצמי. אני באמת מלמדת באוניברסיטת חיפה, אני מלמדת קורסים של מיומנויות תקשורת בין מטפל למטופל,
כך שהלמידה שלי בקורסים הם באמת תמיד הייתה חווייתית ואינטראקטיבית ובתוך שיח, והקבוצות זה לא קבוצות של 100 סטודנטים. ובאמת המציאות לימדה אותי עם השנים שכל הזמן צריך להתאים את עצמנו למציאות משתנה. אז זה התחיל בקורונה, שהייתי צריכה להמציא את עצמי מחדש עם כל מיני דברים, ואפילו היום נזכרתי בנירפוד, שבטח חלקכם מכירים ועבדתם. ועכשיו, שוב, בגלל המלחמה, אני חזרתי לזום ללמד את הסמסטר הראשון, אז שוב פעם זה כזה הכניס אותי למוד של, טוב, זה צריך להיות מעניין, ואיך אנחנו גורמים לקבוצת סטודנטים להיות ערניים, כשאנחנו כולנו כבר זוכרים מה זה הזום הזה, שעם הפיג'מה, וזאתי תוך כדי את שומעת, רואה שהיא עם הטלפון. אז הנוטו באמת לי נתן איזשהו, ככה מרחב נשימה להיות יצירתית מחדש גם בתוך הסיטואציה של המלחמה שלא כל כך בא להיות יצירתיים, וככה באמת אני יכולה להגיד עליו שהוא מאוד ידידותי, נורא נוח לשימוש. שוב, אני שמעתי עכשיו את הסוף של החלק הראשון שגילי מדברת, אני מודה שלא את כל הדברים האלה אני משתמשת, כן? עוד לא הגעתי לזה. מצד שני, יש כאילו איזושהי תחושה כזאת שיש לזה אין סוף אפשרויות, וגם אם יש איזשהו רעיון, אז גילי כזה ישר אומרת, טוב, ניקח את זה באמת לחשיבה, אולי נחשוב על איזשהו מענה לזה, שזה נורא נותן תחושה בטוחה, כי בכל זאת, אני בחוויה שלי, למשל, שוב, אני היום פשוט ממש בבוקר נזכרתי בנירפוד, שזה גם הייתה איזושהי פלטפורמה שאני בקורונה התחלתי להשתמש בה, אבל זה לא זמין, זה לא בעברית, זה לא איזושהי תמיכה מיידית, זה משהו שמרגיש שהוא נורא גדול ממני בכל אופן. אז באמת העובדה שזה מאוד זמין כאן אצלנו וקרוב, לי בכל אופן נותנת תחושת ביטחון ומעודדת אותי לנסות ככה להשתמש בזה. אני אשתף ככה שאחד הדברים גם שלי היו מאוד מעניינים, אני מאוד אוהבת להשתמש בקטעים כמו ביוטיוב שלמשל בטח גילי הראתה או דברים כאלה, אני מאוד אוהבת להשתמש בסרטונים האלה כי אני מאמינה שלומדים דרך החוויה, וככה זה גם שומר על מעורבות של סטודנטים, והרבה פעמים היה לי כזאת מניעה, טוב, עכשיו אני צריכה להוריד את הסרטון מהיוטיוב, כדי להעלות אותו איפשהו, כדי שסטודנטים יצפו וזה. לא שזה בלתי אפשרי, אבל זה דברים שלוקחים זמן, ובאמת כשבאתי לנסות להכניס מטלות כאלה לתוך המודל, נורא פשוט, כאילו לא צריך לעשות שום דבר, לא צריך להוריד את הסרטון למחשב שלי, פשוט מחברים את הקישור של היוטיוב, ופשוט מתחילים לבנות שאלות, וזה מה שאני עשיתי עד היום. שוב, אני ממש רק מרגישה עדיין סטודנטית צעירה בכלי הזה. אז ככה בניתי כמה סרטונים שאני אוהבת, ופשוט עשיתי שאלות, אני השתמשתי באמת באינטראקציות, מה שגילי אמרה, עוד לא השתמשתי בלוח השיתופי הזה. אני מנסה לחשוב אם זה בעצם, גילי, זה בעצם, סליחה שאני פתאום נכנסת עם איזו שאלה, זה לא רק מיועד לקורסים בזום, נכון? בכלל לא, זה גם תוך כדי השיעור. בדיוק, הרבה מאוד מרצים משתמשים בזה בתור פעילות סינכרונית, בפעילות הסינכרונית, בתוך שיעור סינכרוני. אם יישאר לי זמן כמה דקות, מירי, אם תשאירי לי כמה דקות, אני גם אסביר על זה. כן, על תצורות שימוש. אז זה גם כן משהו שמאפשר, באמת, אני פשוט הקורס שאני כרגע עושה הוא בזום, אז באמת השתמשתי בו לפעמים כמטלת בית, ואז באמת ניגשתי אחר כך לענות או דשבורד, כדי לראות את כל, את כל התוצאות של מי עשה, כמה, וזה ככה נותן לי מעקב מאוד מסודר. אני חושבת שלסטודנטים זה היה פשוט כמו כל דבר, בהתחלה זה קצת יותר היה כאילו פחות פלטפורמה שמכירים, אבל
אני לא יודעת, הדור צעיר בכלל נורא בקלות מתקלים על דברים חדשים, אז זה מאוד נוח. לי זה מאוד נוח. בוא נגיד שאני באמת חושבת שזה גם נורא עניין של המרצה. לי ברגע שאני יודעת שיש לי את זה, את התמיכה בעברית, ואני גם... זה כלי ידידותי. עד היום היה לי מאוד קל לעבוד איתו אחרי המשבר הראשוני, אחרי הסדנה הזאת, שלרגע נבהלתי, שותקתי, לקח לי זמן להתאפס, ואז ברגע שהתחלתי זה באמת יותר קל. אני מנסה לחשוב אם יש משהו... האמת שאותי מעניין לשאול, כן. הרי את השתמשת באינטראקציות בשאלות בוחן. נכון, האם נכון. השתמשת בחיבור שלהם אוטומטי לגיליון הציונים של המודל, או שאצלך דווקא זה היה יותר לשם תרגול ולכן החיבור כן, הציונים כן, שלך? כן. כן, כן, כן. אני פחות עניין אותי הציונים בקטע הזה, כי זה לא היה כל כך שאלות שנועדו לבדוק ידע. שוב, זה נורא תלוי איזה קורס. אני מלמדת מיומנויות של תקשורת, פחות חשוב לי לדעת אם יש איזושהי תשובה שהיא חד משמעית, אז באמת לא התחברתי למודל. בסדר, אבל זה תשובה מצוינת, זאת אומרת, זה מאוד מתחבר לבן שאני תמיד אומרת שכל קורס באמת יש את הצורך שלו ואת השימוש, ובאמת יש מרצים שמאוד חשוב להם החיבור של הציונים אוטומטית אל המודל, ויש מרצים כמו מירי שאומרת, רגע, אני רוצה שהסטודנטים שלי יתנסו או יתרגלו, ולכן אני לא רוצה שהציונים ילכו אוטומטית כחלק מהציון הגדול, אלא באמת בשבילם, בשביל להתנסות. אני חושבת שלי חשוב שהסטודנטים של היום צריכים דברים שהם חוויה. אני ככה מאמינה שקשה ללמוד בדרך של הרצאה. אני לא הייתי יכולה להרצות קורס כזה בדרך שהיא לא מעניינת. וגם בשביל עצמי, כאילו בוא נגיד ככה. אז לי זה מאוד חשוב, המעורבות שלהם והעניין ו... מירוש, תודה. יש מה, שאלות למירי ממישהו? אם יש שאלות אתם יכולים לשאול בצ'אט ואתם יכולים לפתוח מיקרופונים. אנחנו נפרש את שתיקתם כעוד אין שאלות, יכול להיות שצריך רגע לעבד את מה שקרה פה. מירי, המון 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 תודה. אני אשמח אם תישארי אותה איתנו לעשר דקות שנשארו, כי אולי פתאום למישהו כן תבזיק איזושהי שאלה, אם זה בסדר מצידך. וברשותכם אני רוצה רגע לקחת אתכם לדבר על עוד כמה תצורות שימוש מעבר לכל מה שמירי סיפרה. אז מירי, באמת המון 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 תודה שהצטרפת ושחלקת איתנו. תודה מירי. אני אמשיך רגע את החלוקת מסך שלי. ובעצם כמו שאמרנו, לגמרי בידיים שלכם לבחור אילו העדפות אתם רוצים, גם ברמת האתר, זאת אומרת, מלכתחילה, ברגע שהנוטו מוטמע באוניברסיטה או במכללה, יש את העדפות שיקבעו בצורה אוטומטית, ומכאן כל מרצה יכול בעצם לבחור אילו יכולות הוא רוצה לכל סרטוני הקורס כמכלול, וגם אפילו לסרטון בודד. כלומר, באמת, אפשר לשחק עם זה, אפשר לשנות ואפשר לגוון, ומתוך זה, יש כמו מדרגות כאלה שבהן אפשר לבחור מאיפה אתם רוצים להתחיל או מה אתם רוצים לעשות. כלומר, הצורה הבסיסית ביותר, נניח אם אני לא רוצה יותר מדי שיח שיתופי או משהו כזה, אני יכולה לפתוח את המחברת האישית לסטודנטים שלי, יש להם מקום לסכם לעצמם, הם יכולים להוריד את המחברת, ואני בדשבורד יכולה לראות נתונים, זה לא דורש ממני שום דבר, יש להם מחברת לסכם לעצמם. במידה ואני רוצה קצת יותר להפוך את הסטודנטים שלי לצופים פעילים, אני יכולה ממש לשאול שאלות בוחן, כמו שמירי הציגה, ושוב, גם הקוויזים, הכל, היצירה שלהם, זה הכל ממש מתוך הדשבורד עצמו, ויש עוד יכולת מאוד מעניינת בקוויזים, שהיה לנו חשוב להוסיף, כי גילינו שבאמת בהרבה כלים אחרים של קוויזים, ואף כלי אחר למעשה של קוויזים אין, בעצם יש תמיכה בגרסאות שונות, כלומר נניח שיצרתי שאלת בוחן, סטודנטים כבר התחילו לענות ופתאום קלטתי שיש איזו טעות, יש לי אפשרות לשנות גם אם חלק מהסטודנטים כבר ענו על השאלות. אז העולם הזה של הקוויזים באמת נותן לי מאוד בפשטות מתוך הסרטון לייצר שאלות בוחן. כמו שאמרנו, זה יכול להתחבר לגיליון הציונים של המודל אוטומטית אם אני רוצה, וזה יכול גם לא. במידה ואני רוצה לייצר קצת יותר עניין ושיח, אני ממש יכולה לייצר שיח שיתופי בתוך הסרטון,
אני כמנחה, כמרצה, יכולה להנחות את הסטודנטים שלי עם שאלות, שאלות ידע, שאלות דעה, שאלות רפלקציה, כל סוג של שאלה שאני רוצה. אני יכולה לתת לסטודנטים שלי להיות אלה ששואלים. זה יכול מאוד בקלות לאפשר לי לזהות פערי ידע, נושאים לא מובנים, דברים שאני ארצה אחר כך להתייחס או להדגיש, ואני יכולה גם לתת לסטודנטים שלי להגיב אחד לשני. כלומר, אני יכולה להחליט כמה מעורבת אני רוצה להיות בשיח, ואני יכולה ללמוד המון מהסטודנטים שלי ברגע שהם עונים אחד לשני. אני יכולה להשתמש בזה כדי למשב את הסטודנטים שלי. הם יכולים לצלם סרטונים של עצמם, להעלות את זה למודל, ובעצם מכאן אני כמרצה יכולה לתת להם משוב על מה שהם עשו. שוב, הכל מדויק זמן, ככה שממש כל פיסת משוב שלי יכולה להתייחס בדיוק למה שהם עשו באותו רגע בסרטון. ואני מזכירה גם שאני יכולה לצלם, במקום להקליד את התשובה, אני יכולה לצלם את עצמי או את המסך, וממש להראות דברים כמו הבעות פנים, שפת גוף, כל דבר שחשוב לי להדגים. עוד תצורות שונות, ברגע שסטודנטים מצלמים את עצמם, בהרבה מקומות משתמשים בזה ללמידת עמיתים, סטודנטים ממשווים סטודנטים אחרים, ועוד תצורת שימוש מרתקת בעיניי, זה כל העניין של משוב עצמי, כלומר סטודנטים שצילמו את עצמם, מעבירים שיעור או מעבירים הרצאה כלשהי, יכולים ממש לצפות בסרטון של עצמם, ולמשב דברים כמו הזדמנות שהתפספסה, הייתי צריך לעשות כך וכך, או בחרתי לעשות את זה ברגע הזה כי רציתי, מה שיאפשר לכם כמרצים לקבל תמונה הרבה יותר מלאה על כל תהליך הלמידה של הסטודנטים מתוך הסרטון הזה, מתוך החוויה הזאת. יש תצורות רבות נוספות, אפשר להשתמש באנוטו למטלות הגשה, במרחב השיתופי, במחברת האישית, משהו שלמדתי מאחת המרצות באוניברסיטת תל אביב, שאמרה לי, אני משתמשת במחברת האישית כמטלת הגשה, אני מבקשת מהסטודנטים לנתח את הסרטון במחברת שלהם, או לענות על שאלות במחברת שלהם, או לכתוב, מרצה אחת אמרה לי שהיא נותנת להם לכתוב מעין יומן אישי לאורך הסרטון במחברת שלהם, את המחברת אני יכולה להוריד למסמך ולהגיש אותו במודל. כך שבאמת כל מרצה לוקח את זה לאן שהוא רוצה. יש מרצים שמשתמשים במרחב השיתופי. נניח אני אבקש מהסטודנטים להוסיף 3 תגובות לאורך הסרטון על איך זה מתחבר להם למה שלמדנו או כל דבר שתרצו. עוד תצורה נוספת זה כל העולם של כיתה הפוכה. בעצם סטודנטים יכולים ללמוד חומר חדש לפני שאנחנו נפגשים כולנו, ושם אני יכולה להנחות אותם והם יכולים לשאול שאלות. ואני אוכל לתכנן את השיעור שלי בהתבסס על השאלות שלהם. וכמובן, לאורך כל הפעילות, מה שלא נבחר, תמיד יש לנו תובנות על התוכן ועל הלמידה ועל הלומדים שלי, הכל מתוך הדשבורד, שגם הוא בתוך המודל. אז עכשיו אני רוצה לתת לכם ככה הזדמנות לחוש את הנוטו, ולפני שאנחנו נעשה את זה, אני אעלה לכם בצ'אט, את הפרטי התחברות, אתם יכולים ממש להיכנס למודל שבו הדגמתי, סליחה, אם משתמש בסיסמה ולתרגל שם, להרגיש קצת כמה זה פשוט, ואם יש לכם הנוטו בקורסים שלכם, אז בכלל אתם יכולים להיכנס לדשבורד, ללכת לפרפרנסס ולהדליק שם את מה שתרצו. אני כבר מעלה לכם את הנתונים בצ'אט, אני רק אומר שאם עוד אין הנוטו אצלכם בארגון, או יש הנוטו ואתם רוצים לשאול שאלות, כמו שמירי אמרה, אנחנו כאן בשבילכם, אני כאן בשבילכם, אני אוסיף לכם בצ'אט גם את כתובת המייל שלי, גם את הטלפון שלי, ובעצם מוזמנים לדבר או לשאול כל דבר. אז אני אעצור רגע את חלוקת המסך שלי, ואני כותבת לכם בצ'אט, גם את הפרטים שלי וגם את ההתחברות לקורס התרגול. אז הפרטים של קורס התרגול עכשיו נמצאים בצ'אט. תימו לב, שלחתי לכם קישור ומשתמש וסיסמה, ואני גם כותבת לכם, בזמן שאתם ככה נכנסים, אז אני גם כותבת לכם שאתם מוזמנים ליצור קשר. והפרטים שלי גם עכשיו נכנסים לצ'אט. האם יש שאלות? זהו, בצ'אט יש לכם גם את כתובת המייל שלי, גם את הטלפון שלי.
אם יש שאלות מוזמנים או בצ'אט או לפתוח מיקרופונים, אנחנו כאן לכל דבר. ואלו מכם שנשארים לתרגל, אני עוד פה לא הלכתי לשום מקום, ואפשר בכיף להמשיך ולתרגל בקורס. אם הקורס הזה פתוח לכם כל הזמן, אתם יכולים תמיד להיכנס. ואם יש לנו... תארי מי שממשיך לתרגל, אני גם אספתי לכם בצ'אט משוב קצר, שאני אשמח שתמלאו אחרי התרגול. אז אנחנו נשארים כאן. והאמת היא שאם יש לנו עוד שתי דקות, אז אני רוצה להראות לכם עוד משהו, אחד, יכולת חדשה שהוספנו. אנחנו, כמו שאמרתי, אנחנו כל הזמן מתחדשים, אנחנו כל הזמן מוסיפים יכולות, והכל באמת מאוד מתבסס על צרכים שעולים מתוך המרצים שאנחנו עובדים איתם. אז אני רגע חולקת מסע, ואני אראה לכם עוד שני דברים שהוספנו לאחרונה. אחד, באמת כדי להפוך את הכל למאוד נגיש וזמין וקל, מתוך הסרטון עצמו, מתוך הממשק של הנוטו, אני יכולה כבר מפה להיכנס לדשבורד ולשנות את ההגדרות. כלומר, כל מה שהראיתי לכם, הכניסה לדשבורד, אני יכולה להיכנס לדשבורד ברמת קורס מתוך עמוד אל עצמו, אבל אם אני רוצה רגע לשנות הגדרה או שתיים בסרטון, אני יכולה ממש מתוך הסרטון עצמו להגיע, וזה הפרפרנסס, אלה ההגדרות של הסרטון הזה. אז ראיתי שהייתה גם שאלה בצ'אט, האם את ההגדרות אני משנה לכל הקורס או פר סרטון? התשובה היא גם וגם. כלומר, אתם יכולים להחליט מה אתם רוצים שיהיה לכל הקורס, ואתם יכולים להחליט מה אתם רוצים שיהיה בסרטון ספציפי. אני יכולה להחליט שבכל הקורס יש לי שיח שיתופי, ובסרטון אחד יש לי רק שאלות בוחן, בלי מרחב שיתופי, נניח. עוד יכולת שהוספנו לאחרונה, היא בעצם היכולת להגדיר מה יחשב כהשלמת פעילות במודל. כלומר, אם אני יוצרת עכשיו דף תוכן מעוצב, אני עושה הדגמה השלמת פעילות, אני יכולה לבחור שבסרטון שאני מוסיפה, בסדר? אני כאן מייצרת, בעצם זה כמו שהראיתי קודם, פשוט הוספתי סרטון, אני יכולה להגדיר שהסטודנטים שלי יצטרכו למלא requirements, דרישות ספציפיות, כדי שזה יחשב השלמת פעילות. ואז אני יכולה להגיד, הסטודנטים שלי יהיו חייבים לצפות בלפחות 65% מהסרטון, כדי שזה יחשב להם השלמת פעילות. הם יצטרכו לכתוב לפחות שתי תגובות בסרטון, ואם אני רוצה, הם גם יהיו חייבים להגיב לפחות לסטודנט אחד. ובעצם ברגע שאני מייצרת כאן את התנאים שאני רוצה לסטודנטים שלי, כשהסטודנטים ייכנסו לסרטון, הם ממש יראו מה מצופה מהם, מה מתבקש לעשות, וברגע שהם ישלימו, אז ככה ממש יופיע להם מה עשיתי, מה השלמתי, מה עוד נשאר לי לעשות. אז שוב, כמו שאמרתי, אלו דברים שממש עלו מתוך צרכים של מרצים, ואנחנו פה באמת לשמוע כל צורך או כל בקשה שיש לכם, או כמובן לענות על כל שאלה. אז אני יוצרת את המסך. אני מזכירה שוב שאתם יכולים להיכנס ולתרגל בקישור ששלחתי, ושאם יש לכם שאלות או כל דבר אחר, אז כתוב את המייל שלי והטלפון נמצאים בצ'אט. תודה רבה לכולם, אני מקווה שנהניתם, ושמצאתם את ההדרכה הזאת מועילה ומעניינת. וגם תודה רבה לגילי, למי... את הבוקר עוד יותר, כמו שהבטחתי. ממש ככה, אז תודה רבה לגילי, תודה למירי, ותודה לקיריל שענה פה על השאלות בצ'אט. מקווה שהיה לכם, כמו שגילי אמרה, מעניין, ותשתמשו בכלי הזה, תאמצו אותו, לשפר את המעורבות של הלומדים. בהצלחה, יום טוב לכולם. ביי, תודה רבה לכולם. תודה רבה. גילי? כן. היי, אני מנסה באתר שלכם, ושמתי...